בוקר טוב, יום שלישי. אנחנו הבוקר עושים אפפיים עליוניים בדניאלה, בהרדמה מקומית. בוקר טוב. הרדמה מקומית וטשטוש. וטשטושון, מה שלומך? אני בסבבה. שיהיה לנו בהצלחה. בהצלחה רבה, בעזרת השם. מה שאנחנו עושים, שלב ראשון, אנחנו בודקים את כמות עודף האור שקיימת, ובעצם מסמנים את עודפי האור ומסלקים אותם בצורה מדויקת ביותר שאפשר. יש לנו בשביל זה, יש לנו מכשירים שזה מחוגה מדויקת שבודקת במילימטרים כמה מרחק מקו הריסים צריך להשאיר, כמה עודפים יש לנו סנטימטר, ויש לנו את הפינצטה שבעצם איתה אנחנו מודדים את כמות עודף האור שתצא. יופי. מה שאנחנו עושים כרגע זה בעצם מסמנים את האפף העליון. הסימון כמובן הוא אחרי מדידות מדויקות של העודפים. אנחנו בודקים מרחק, שהמרחק יהיה מדויק. בדיוק המרחק שתכננו מקו הריסים במרכז. ובודקים שבדיוק כמו שצריך. מעולה. ושכמות עודפי האור תיסגר לנו בצורה מדויקת. כל העודף הזה יצא החוצה. אחרי שעשיתי סרטוטים מדויקים של המרחקים ושל כמות עודף האור שצריכים להסיר, ושבודקים היטב שכמות עודף האור נסגרת בקלות ושווה ומתאימה למבנה העין לשני הצדדים, אז בעצם מרדימים את האזור. היות ואנחנו בהרדמה מקומית, מבצעים הרדמה של אזור הניתוח. זה חומר ההרדמה, הוא מוחדר בעדינות לאזור הניתוח. בשלב הזה בעצם סיימנו עם ההכנות, סרטטנו, הרדמנו, סרטטתי, הרדמתי, ובעצם כרגע אנחנו ניגשים לניתוח, מסלקים את עודפי האור, אז שיהיה בהצלחה.